היום אנחנו לומדים יום הדף ט, השיעורים השבוע מוקדשים נתרמו על ידי אודרי מנדרו לעילוי נשמת אמה בסי מסקוף, בתיה ליה בת מאיר יהודה וצביה חיה. כי אנחנו בעצם היינו בלשכת פרהדרין, מנסים להבין בדיוק מה זה לשכת פרהדרין, למה זה נקרא ככה, יותר השם, והתחלנו עם דיון שבעצם לפי רבי יהודה בברייתא, הוא אמר, זה היה נקרא לשכת ברבתי, שזה בעצם החשובים, והלשכה של אלו שחשובים, ועבר, כאילו עם הזמן, זה נקרא לשכת פרהדרין, שזה בעצם זלזול, כי מה זה פרהדרין? זה פקידים בעצם שמחליפים אותם כל 12 חודש, וזה סימן לכהנים, שבעצם החליפו אותם כל 12 חודש לפחות, אם לא פחות מזה, ובעצם זה מראה על ההידרדרות המצב של הכהנים בסוף בית שני, וזה בעצם יוביל אותנו לדיון דווקא בלמה נחרבה הבית, ולמה בית ראשון, למה בית שני, ומה ההבדל בין הבתים, האם המצב היה יותר גרוע בבית שני, בית ראשון, אפילו נדבר על חורבן שילו, ולפני שנגיע לזה אנחנו נצטט משנה, ומשם אנחנו נגיע לעוד מקום שרשום משהו לגבי הפרהדרין האלו שמחליפים אותם כל 12 חודש. אז תננתם, יש משנה ששם מופיע, הנחתומים, אלו שיש להם מאפיות וכאלה, לא חייבו אותם חכמים להפריש אלא תרומת מעשר וחלה. אנחנו מדברים עכשיו על נחתום שקונה את התבואה שלו מעמי הארץ. עכשיו, מי שקונה מעמי הארץ, צריך להיות מודאג לכך שהוא לא הפריש כל התרומות ומעשרות. השאלה עכשיו, מה אנחנו יכולים להניח שהוא כן הפריש, ומה אנחנו יכולים להניח שהוא לא הפריש. אז הם אומרים עכשיו, רק חייבו אותם תרומת מעשר, כן, שזו התרומה שבאה מהמעשר שהם צריכים לתת לכהן, וכאילו שהלוויים צריכים. אנחנו נותנים תרומה גדולה, זה הולך לכהנים, ואז נותנים מעשר ללוויים, והלוויים צריכים להפריש מעשר מן המעשר שלהם כדי להביא לכהנים. אז רק את זה חייבים להפריש, וגם חלה, חלה זה משהו אחר לגמרי, חלה זה בגלל שמתחייבים בחלה כשמכינים מיסה. אז כשקנו מעמי הארץ בעיקרון, לא צריכים להפריש שום דבר חוץ מתרומת מעשר, ונדבר על זה בעוד דקה. החלה זה די ברור שהם חייבים בכל אופן, כי לא משנה אם קנו תבואה מימי הארץ או לא קנו מימי הארץ, מי שמכין את העיסה הוא מתחייב בחלה. עכשיו הגמרא שואל, בשלמה תחומה גדולה לא, אנחנו מבינים למה הוא לא צריך להפריש תחומה גדולה, אוקיי, אנחנו נעבור על כל הרשיבה של כל התחומות ומעשרות, ולמה פטרו אותה מכולם. אז הכי פשוט זה תחומה גדולה, וכל פעם שאנחנו מדברים על דמי, שזה בעצם מה שאנחנו מדברים, משהו שקנינו מעם הארץ, מישהו שאנחנו לא בטוחים, לא יודעים אם הוא מקפיד על הפרשת תרומות או מעשרות או לא, הם חשודים בעצם. מה הם חשודים? אז הם לא חשודים לגבי תרומה גדולה, כי דתניא, לפי ששלח בכל גבול ישראל וראה שהם מפרישים אלה תרומה גדולה בלבד, אלה תרומה גדולה בלבד, נקודה. אז אומרים, תרומה גדולה אנחנו מבינים, כי הם בדקו בכל גבול ישראל, כלומר, כן, זה קצת גוזמה, אבל הם בעצם עשו סקר, כן, האם עמי הארץ מפרישים או לא מפרישים, ומצאנו שהם מפרישים רק תרומה גדולה, ולכן, אם אני קונה מעם הארץ, אני יכולה להניח שהוא חלק מהרוב, כן, זה אחד מדיני רוב, רוב עמי הארץ מפרישים תרומה גדולה, ולכן, בגלל זה, קודם כל, תרומה גדולה זה הכי קטן, כן, זה אחד מ-60, אחד מ-50 או אחד מ-40, אז זה לא הרבה. רוב הסיכוי, כאילו רוב העניין כאן שאנחנו חושדים בהם, כי חשוב להם, הם רוצים להוציא כספים יותר מדי, ולכן, כאילו מסיבות כלכליות, אז הם לא היו מפרשים, אבל תרומה גדולה זה די קטן, וזה היו מפרשים. עכשיו, יש עוד מעשרות דבר. אם זה רק תרומת מעשר, כאילו מה, אז זאת אומרת, אני לא מפרישה ונותנת ללוי, אני פשוט מפרישה מעשר מן המעשר, כאילו, כן, עשירית מעשירית שמה שיש לי, בכדי להעביר לכהן במקום הלוי בעצם. אבל זה אומר שאני מדלגת על מעשר ראשון שאמור ללכת לעני, אני לא צריכה להפריש את זה אם אני נחתום. אז מעשר ראשון,
אז אנחנו לא מבינים למה, וגם מעשר עני, כי היו נותנים גם מעשר עני, כן יש מעשר שני, ובמקום מעשר שני בשנות, בשנה השלישית ובשנה השישית, היו מביאים מעשר עני, כן נגיע למעשר שני עוד מעט. אז המעשר הראשון ומעשר עני נמי לו, זה גם ברור לנו למה לא, וזה מעניין, כי יש דין המוציא מחברו עליו הראיה, מי שלמד את הבבות, מי שלמדה יודעת את המושג הזה, זה מופיע בכל השסקה, שכדי להוציא כסף ממישהו, צריך הוכחה ברורה. אם אין לך הוכחה ברורה, הרי הכסף נשאר איפה שהכסף. מה זה קשור לענייננו? הרי המעשר ראשון, יש כאן ספק, כן? אנחנו לא יודעים, אולי המארץ כבר הפריש מעשר ראשון, או כבר הפריש מעשר אני. אז לכן, אם אני, השאלה, אם אני חייבת או לא עכשיו, המעשר אני הולך לעניים, המעשר ראשון הולך ללווים, הם לא יכולים להוכיח שאני חייבת, ולכן אני לא חייבת להעביר להם. יש כאלה שאומרים שאני חייבת להפריש את זה, אני חייבת לקחת מעשר ולהגיד, זה מעשר ראשון, זה מעשר אני, אבל אני לא חייבת להעביר את זה לאף אחד, אז אני יכולה לאכול את זה. אני הפרשתי מספק, אבל הם לא יכולים לגבות את זה ממני, כי אין להם שום דרך להוכיח שהעם הארץ שאני קניתי ממנו לא הפריש, ולכן מוצאים לחברו עליו הראיה, עליו הוא חייב להוכיח, הוא לא יכול להוכיח, אם כן אני יכולה להישאר עם הדברים האלה. אלא, מעשר שני, אבל מעשר שני, שאני אמורה להפריש ולהעביר לירושלים, כן דיברנו הרבה על זה, נפרשו ונסקו ונחלה בירושלים. למה לא מחמירים על הנחתומים? כאילו אין צד שני שלא יכול להוכיח שאני חייבת להם כסף. הרי כאן זה שלי. אז למה שלא נכריח את הנחתומים להפריש את המעשר שני ולהביא את זה לירושלים ולאכול את זה בירושלים? אז אמרו לה, מתוך שפרדרין, כן אם זוכרים, זה כל הסיבה שהתחלנו כאן, כי רצינו להגיע סוף סוף לפרדרין, כן, סטינו מהנושא לגמרי ונכנסנו לעולם של תרומות ומעשרות. אז הוא לא אומר, מתוך שפרדרין הללו חובטין אותן כל י' בית חודש, ואומרים להם, מכרו בזול, מכרו בזול, לא אטרחינו רבנן. הרי מה קורה כאן? יש פרדרין, שזה הפקידים, או איזשהו שרים של אינו יהודים, והם חובטים אותם, מקים אותם כל 12 חודש. למה כל 12 חודש? כי כל 12 חודש מחליפים אותם, זה מה שאמרנו בפירוש פרדרין, זה מישהו שהמלך מחליף כל 12 חודש. אם מחליפים אותם כל 12 חודש, כל מי שחדש נכנס לתפקיד, מתחיל להתעורר באנשים האלו. ובנחתומים ואומרים להם, אתם חייבים למכור בזול, אתם חייבים למכור בזול. ואם כן, יש להם הפסד כספי גדול, כל, כן? כי כל שנה מישהו אומר להם, כן, תמכרו בזול, תמכרו בזול, ומשגעים אותם. ולכן חכמים הקילו על, קילו, ואמרו, אנחנו לא רוצים להטריח אתכם, אוקיי? ולכן אתם לא חייבים להפריש את המעשר שני ולהעביר את זה לירושלים, אנחנו נעשה את החיים שלכם יותר קלים. איך החכמים יכולים לעשות זה? הם באמת חייבים בדברים האלו? אז קודם כל הם לא בדיוק חייבים. הכל זה עניין של דמי. חכמים אמרו, כאילו, אותם חכמים שקבעו שאם קונים מעם הארץ הם חשודים, האמת היא בעיקרון, הרבה עם הארץ כן הקפידו על תרומות ומעשרות, אבל חכמים החמירו, אולי זה היה גם חלק מהוויכוח בין החכמים לעמי הארץ, תמיד רואים שהם שמים אותם בקטגוריות, יש חברים שהם אנשים שמקפידים על הלכות לעומת עמי הארץ, ואולי גם רצו להגיד, כן, יש שתי קטגוריות של אנשים, עמי הארץ הם בדרך כלל אנשים שלא למדו ופחות הקפידו על הלכה, אז החכמים קבעו, הם קונים מהם צריכים, כן, להפריש מספק. אבל זה רק מספק, ולכן יש כוח לחכמים להגיד, אתם לא חייבים גם במקרים מסוימים. ולכן הם קבעו, לא מעשר שני, רק תרומת מעשר, לא יותר מזה. עכשיו, ולמה הבאנו את זה? כדי להראות שהפרדרין האלו הם אנשים שמתחלפים כל 12 חודש, כמו הכהנים גדולים בימי בית שני, או לפחות סוף ימי בית שני. מהי פרדרין? עכשיו רוצים להבין מה זה המילה הזאת, זה לא בדיוק עוזר לנו, פורסי, okay? זה פורסי, זה מילה בשפה שלהם, שזה עזר להם להבין, okay? שוב זה כנראה איזשהו פקיד, משהו כזה.
אמר רבא בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, מה דכתיב יראת השם תוסיף ימים ושנות רשעים תקצורנה? מה פירוש הפסוק הזה? אוקיי, הפסוק הזה, הפסוק הזה זה ממשלי. אז יראת השם יגרום לכך שתוסיפו ימים ושנות רשעים, כשיש רשעים השנים תקצורנה. במה מדובר? יראת השם תוסיף ימים, זה מקדש ראשון. וכאן אנחנו נדבר, נתחיל עם ההשוואה בין מקדש ראשון למקדש שני, נתחיל ספציפית בעניין הכהנים. אז מה זה יראת השם תוסיף ימים? במה מדובר? דווקא הכהנים. במקדש ראשון הכהנים האריכו ימים ככהנים גדולים. איך אנחנו יודעים? אז הם אומרים, זה מקדש ראשון שעמד 410 שנים, ולא שימשו בו אלא 18 כהנים גדולים. אוקיי? היו שם 18 כהנים גדולים באותה תקופה של 410 שנים. ושנות רשעים תקצורנה, זה מקדש שני שעמד 420 שנה, ושימשו בו, אוקיי, אז בעצם קצת יותר מבית ראשון, 420 במקום 410, ו-10, ושימשו בו יותר מ-300 כהנים. אוקיי, זה המון כהנים. ובואו נראה את החישוב. מהם 40 שנה ששימש שמעון הצדיק, אוקיי, ידוע ששמעון הצדיק היה כהן גדול 40 שנה, ו-80 שנה ששימש יוחנן כהן גדול, אוקיי, אז מינוס 140, ועוד 10 ששימש ישאל בן פאבי, ואמרי לה 11 ששימש רבי אלעזר בן חרסון. אז אם ניקח את כל המספרים האלו, אנחנו מורידים את זה מ-420 ומביאים ל-279. אז בתוך 279 שנים היו 300 כהנים גדולים, אוקיי? אולי חסר, כן, אמרו כ-13, נכון? מה אמרו? יותר מ-300 כהנים. אז בואו נגיד 300 ב-279 שנים, זאת אומרת שהם החליפו לפחות פעם ביוד בית חודש, אם לא... כן, בפחות זמן מזה. מכאן ואילך, צבע חשוב, כל אחד ואחד לא הוציא שנתו. אוקיי, אז אף אחד לא היה לי יותר משנה. אוקיי, אז מכאן אנחנו מתחילים להשוות בין מקדש ראשון למקדש שני. מכאן מתחילים לתאר שהסיטואציה בבית שני, במיוחד בכהנים גדולים, לא הייתה סיטואציה טובה, כן, ולכן לקחו את הפסוק הזה, יראת השם תוסיף ימים, כן, כשיש יראת השם במקדש ראשון, הרי הוסיפו ימים. והכהנים היו לזמן ממושך, אבל שנות רשעים תקצורנה, אבל כשהם היו רשעים, אז שימשו לזמן קצר. אמר רבי יוחנן בן טורטה, כן, הדבר הזה מופיע בתוספתא בפרק האחרון של התוספתא של מנחות, כן, ראינו משהו מקודם בתוספתא מנחות פרק שלישי, עכשיו מפרק 13, שזה סוף התוספתא במנחות, יש אמירה של רבי יוחנן בן טורטה, זה לא בדיוק מילה במילה מה שמופיע כאן, אבל זה דומה. אז הוא אומר כך, מפני מה חרבה שילה? כי הוא מתחיל אפילו מהמשכן. למה היה חורבן בשילה, חורבן המשכן? מפני שהיו בה שני דברים, גילוי עריות וביזיון קדושים. כי עכשיו, מה שנעשה, נגיד, זה היה בשילה, זה היה בבית ראשון וזה היה בבית שני, למה נגרם החורבן בכל הסיטואציות, ונגיד זה היה, ואז נביא פסוקים. ערכתי טבלה בדף שכאן תראו את הכל, אם רוצים סד. אז יש גילוי עריות וביזיון קודשים. גילוי עריות תכתיב, ואלי זקן מאוד, ושמע את כל אשר יעשו בניו לכל ישראל, זוכרים את אלי והבנים שלו, והבנים היו... כן, לא טובים, ובואו נראה את התיאור ומה בדיוק עשו. אז אלי שומע את כל מה שעשו בניו לכל ישראל, ואת אשר ישכבון את הנשים הצובעות פתח חול מועד. הם שוכבים עם נשים שבאות ויושבות פתח חול מועד. אוקיי? עכשיו, במה מדובר שהם שכבו את הנשים שהם באו פתח חול מועד? ואף אגב, דאמר רבי שמוע בר נחמני, אמר רבי יוחנן, כל האומר בני אלי חטאו אינו אלא טועה, כן, זה משפט מפורסם שמופיע אצל אחרים גם, כל האומר דוד המלך חטא אינו אלא טועה וכו', ויש כמה שדיברו עליהם ככה. אז גם רבי שמעון בר נחמני אמר בשם רבי יוחנן, שמי שאומר שבני אלי חטאו הם טועים,
הם לא עשו גילוי עריות ממש, לא ממש שכבו את הנשים, אבל למרות כך, בואו נסביר את הפסוקים כן. מתוך, מה הם עשו לא טוב? מתוך ששהו את קיניהן, זוכרים את הקינים של הנשים, נשים צריכות להביא כשהן יורדות לדוגמה, סבות, קינים, כן, כן, סיפורים, כמו במקדש מה הם היו עושים, היו שמים כסף בקופה, והכהנים היו מוציאים את זה, ואם זוכרים במסכת שקלים למדנו, שהכהנים היו זריזים, והם בעצם מוציאים את הכסף באופן ישיר, אותו יום. ולכן אנשים כבר יכולים כן, לדעת שהכהנים ישר הוציאו את הכסף וטיפלו בקורבן שלהם. אבל בזמן הזה מה היה קורה? הם שהו את הקינים, הם לא היו עושים אותם בזמן. אם כן, מה היה קורה? מי המעלה עליהם הכתוב כאילו שכבו. בגלל שהם לא טיפלו בקינים, אז זה כאילו שהם שכבו עם אנשים מהם. קצת מוזר, מה הקשר? זה שהם לא מטפלים בקורבן שלהם, מה הקשר לזה שהם שוכבים עם אנשים? אז בעצם מה שהם מפרשים, זה, ויש כמה פרשנויות שונות, כי זה משהו לא בדיוק מובן, אבל מה קרה? אנשים האלו היו צובעות פתח או מועד. אם אני אישה ואני מביאה את הכסף שלי כדי לטפל בקורבן, מה אני עושה? אני מחכה, כן בוא נניח, שאני יודעת שהם לא בדיוק מקפידים, אז אני מחכה פתח או מועד לחכות, לקבל תשובה מהכהנים שהם טיפלו בקורבן שלי. עכשיו, אם הם מטפלים באותו יום, מצוין, אני חוזרת הביתה. אם לא, אני נשארת באו מועד, ואפילו כנראה הם ישנו שם פתח או מועד. ואם הם ישנו פתח או מועד, אז יש כמה בעיות. דבר אחד, הם לא בבית עם הבעלים שלהם. אז זה כאילו שהבנים של אלי שוכבים עם אנשים כי הם מונעים מהם לחזור הביתה. יש כאלה שאומרים גם שהם, כאילו זה לא מתאים לנשים לשכב פתח או מואב, זה גורם לאנשים לראות אותם בדרך, וגורם לאולי גילוי עריות עם מישהו אחר. יכול להיות זה, אוקיי, אבל איכשהו הם, לדעתי זה יותר שהם מונעים אותם, כאילו מונעים מהם לחזור הביתה לבעלים שלהם. זה הדבר הראשון. ביזיון קודשים, דכתיב, מה זה הביזיון קודשים שהם עשו? אז זה מופיע בפסוקים. גם, אוקיי, עכשיו, למדנו על קורבנות, מה עושים בדרך כלל? יש הרבה חלקים מהרבה קורבנות, כאילו יש חלקים מהרבה קורבנות שהולכים לכהנים. עכשיו, הכהנים מקבלים את החלקים האלו לאכילה אחרי שמקטירים את החלקים שאמורים להקטיר על המזבח. כי ברור שאנחנו לא אוכלים לפני ש, בוא נגיד, הקדוש ברוך הוא אוכל, כן? כאילו זה נחשב אפילו אכילת המזבח. אכילת המזבח באה מקודם לאכילת האדם. אבל מה קרה עם בני אלי? גם בטרם יקטירו את החלב, לפני שהם היו שורפים את החלבים על המזבח, שזה החלקים ששורפים על המזבח, הוא בא נער הכהן ואמר לאיש הזובח, כאילו הנער הכהן בא למי שזובח, ואומר לו, כאילו לבעל הקורבן, תנה בשר לצלות לכהן. אוקיי? הוא אומר לו, תן לי בשר לצלות, ולא ייקח ממך בשר מבושל כי אם חי. אני לא רוצה לחכות עד שאתה מבשל את זה, אני אקח את זה חי, כאילו בדרך כלל הבעלים כנראה היו מבשלים את הבשר, ואז היו נותנים את החלקים, כי אנחנו מדברים על קורבן שלמים, שהבעלים מקבלים ואוכלים את הבשר בעצמם, חלק נשרף על המזבח, חלק הולך לכהנים, אז בדרך כלל הם היו צולים, ואז נותנים לכהן את החלקים, אז הכהן היה אומר, אני לא רוצה לחכות עד שאתה מבשל את זה, אני אקח את זה חי. יאמר אליו האיש, כתיר יקטירום כיום החלב, וכך לך שתהווה נפשך, אתה רוצה את זה חי בסדר, אבל קודם צריכים לשרוף את החלב, ואחרי זה תקבל את הבשר. ואמר לו, ומה היו עונים לו הכהנים? כי אתה תיתן, ואם לא, לקחתי בחוזקה, תן לי עכשיו, אני לא מחכה עד ששורפים את החלב, ובזה היה ביזיון הקודשים, ואז כתוב בפסוק, תהי חטאת הנערים גדולה מאוד את פני השם, כי מייצאו האנשים את מנחת השם. זה היה ביזיון קודשי. זה מופיע הרבה יותר בפשט מאשר הגילוי עריות. Okay, אם זכור לי נכון, במנחות, אני אפתח את זה שנייה, במנחות מופיע, שניונת, אני אפתח את זה, במנחות מופיע, נראה לי לא גילוי עריות, אם זכור לי נכון. רוצה לפתוח, אוקיי, כאן מופיע,
מפני ביזיון קודשים, אוקיי? מפני מה חורבה שילה, מפני ביזיון קודשים שבתוכה. אין בכלל לזכור של הגילוי הראיות בתוספת המנחות, לפחות שמופיע אצלי. יכול להיות שיש גרסאות שונות, אבל זה מעניין. כי גם זה היה יותר בפשט מאשר הגילוי הראיות. מקדש ראשון מפני מה חרב. מה לגבי בית המקדש הראשון? מפני שלושה דברים, אוקיי, זה גמרות, זה סוגיות מפורסמות, כן, שבית ראשון בגלל שלוש עבירות, ובית שני בגלל שנאת חינם, אז נראה את כל זה בפנים. מפני שלושה דברים שהיו בו, עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. עבודה זרה, שוב, נצטרך לראות איך, איפה אנחנו רואים את זה. תכתיב, כי קצר המצא מהסתרע, כן, נצטרך להסביר את כל הפסוק הזה, אנחנו בפסוק מישעיהו כ"ח. מהי קצר המצא מהסתרע? אמר רבי יונתן, קצר מצא זה מהסתרר עליו שני רעים כאחד. כאילו, אין מספיק במיטה לשני אנשים ביחד. כך אומר הקדוש ברוך הוא, אין מקום בבית המקדש, לי ולאלילים שלכם, אז זה עבודה זרה. במסכה צרה כי התכנס, אוקיי, זה המשך הפסוק והמשך באותו רעיון, אמר רבי שוע בר נחמני, כמעט רבי יונתן להייקה בחי. כשהוא היה מגיע לפסוק הזה, הוא היה מתחיל לבכות. מן דכתיב ב, אוקיי, למה הוא בוכה? כי מי שכתוב בו, כונס קנה בני הים, מי שיכול להכניס את כל המים של הים לעשותו כנד, ומי שיש לו את הכוח הזה, נעשה לו מסכה צרה. כאילו המסכה הפכה לצרה שלו. מה זה צרה? צרה זה אישה שנייה, נכון? כמו חנה ופנינה, כן? אם אנחנו בשמואל ואלי וזה. אז פנינה וחנה, כן, חנה הייתה, פנינה הייתה הצרה שלה, כן? זה כאילו אישה שנייה. אז כאן זה בעצם המסכה שזה העליל נעשה לקדוש ברוך הוא כצרה, כאילו בני ישראל לקחו אישה שנייה. גילוי עריות. אוקיי, אז זה העבודה זרה. גילוי עריות תכתיב, ביומר השם, השם, אוקיי, עכשיו אנחנו בפסוק שוב בישעיהו, בפרק נון, יען כי גבהו בנות ציון, ותלכנה נטיות גרון, ומסקחות עיניים, הלוך ותפוף תלכנה, וברגליהם תעקפנה. עכשיו בואו נסביר את כל החלקים של הפסוקים. יען כי גבהו בנות ציון, שהיו מאחות ארוכה בצד קצרה, מי שהיא גבוהה, הייתה הולכת ליד אישה נמוכה, כדי שכולם יראו אותה, כי יש כלי תבלות. ותלך לנטיות גרון, שהיו מערכות בקומה זקופה, הן היו מוחות ככה, כן, כמו אני אישה מאוד חשובה, ושימו לב אליי. ומסקרות עיניים, מה זה? דבי מריאן כוך לעיניהם, הם היו שמים המון איפור, הלוך ותפוף תלכנה, שהיו מערכות עקב בצד גודל, כן, זה באנגלית, קוראים לזה to strut, כאילו שהן מוחות לאט, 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 כן, כאילו כל רגל ואז רגל ואז רגל, כן, במקום ללכת בצורה רגילה, זה כאילו ששימו לב אליי, אני כאן. וברגליהן תעקס נעמה רבי יצחק, שהיו מביאות מור ואפרסמון ומניחות במנהליהן, כן, אני כבר אגיד לכם שיש כאלה סיפורים גם במיתוס היווני, כן, וכנראה זה היה משהו נפוץ בימים האלו, כאילו סיפורים כאלה, והם השליחו את זה על אנשים האלו שגרמו לחורבן. אז היו מביאות כל מיני בסמים, שמים את זה בנעליים שלהם, וכשמגיעות את הבחורי ישראל בועטות ומתיזות עליהן ומכניסים בהן יצר הרע כערס בכעוס. אוקיי? הם היו בעצם אוכים, רואים איזשהו גבר, היו בעצם בועטות, ומשם הבוסם שלהם השפריץ על הגברים, וזה היה בעצם מכניס בהם יצר הרע כמו הארס של הנחש. אוקיי, מאוד כן, סיפור מעניין, כן, קצת מוגזם כל העניין הזה, אבל מנסים להגיד שהיה גילוי עריות בזמן הזה, וזה מה שגרם לבעיות. כן, קצת לפי הסוגיה, משימות את הנשים שהם אלו שגרמו לדבר הזה. שפיכות דמים, דכתיב, וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד, עד אשר מילא את ירושלים פה לפה. זה מופיע במפורש, שהיה דם נקי ששפכו שפיכות דמים. אז כל אלו אנחנו רואים בפסוקים. כן, מה הבעיה בבית שני? אין לנו פסוקים, כן? כבר הפסוקים היו אחרי בית ראשון, כאילו נגמרו אחרי בית ראשון. אז בואו נראה, אבל מקדש שני, וכאן הם אומרים,
אבל הרי מקדש שני, הכל היה מצוין, למה? הרי עסקו בתורה, עוסקים בתורה, ובמצוות, ובמילות חסדים, כאילו אנשים עסקו בכל מיני דברים טובים, אז מפני מה אחרה? איך יכול להיות חורבן הבית, אם יש כל כך ריבוי בתורה, וגם מצוות, וגמילות חסדים? אז מפני שהייתה בו שנאת חינם. אומרים כן, וזה מפורסם, אנחנו בתקופת צפיית העומר, תמיד אומרים כן, התלמידים של רבי עקיבא גם, שנאת חינם זה, כן, תמיד הדבר הבולט, לפחות בגמרא, איך שמתארים את התקופה הזאת, שהיה המון המון שנאת חינם. ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. עכשיו חוזרים כנראה, ונראה את זה בפנים, לדברי רבי יוחנן בן טורטה, בעניין בית ראשון. רשעים היו, אלו שבבית ראשון היו רשעים, אלה שתלו בתכונם בקדוש ברוך הוא. מה גרם להם לטעות? הם חשבו שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, כן? אנשים אומרים את זה כל הזמן, השם ישמור, כן? למרות שאנחנו עושים דברים גרועים, אנחנו חושבים שזה בסדר, כי יש את הקדוש ברוך הוא יציל אותנו, לא משנה מה אנחנו עושים. אז קודם גמרא אומרת לנו, אתה למקדש ראשון, זה מתייחס המאמר הזה למקדש ראשון. דכתיב, ראשיה בשוחד, כאילו יש פסוק שאומר בדיוק את זה, ראשיה בשוחד ישפוטו, וכהניך במחיר ירו, כן, הכהנים קונים את המקום שלהם, והשופטים, שופטים בשוחד, ונביאה בכסף יקסומו, הם רק יגידו דברים אם ישמעו להם כסף, ועל השם ישנו, ואז, אבל כולם נשענים בקדוש ברוך הוא, כן, זה פסוק ממיכה, הלא השם בקרבנו, למור, הלא השם בקרבנו, לא תבוא עלינו רעה, כן, השם אצלנו, אנחנו לא צריכים להיות מודאגים. לפיכך הביא עליהם הקדוש ברוך הוא שלוש גזרות כנגד שלוש עבירות שבידן, שנאמר לכם בגללכם ציון שדה תחרש, זה ראשון, ירושלים איים תהיה, בארבע לבמות יער, זה כנגד שלושת העבירות, כאילו העבירות שפיכות דמים ועבודה זרה. עכשיו בואו נשאל עוד שאלה, במקדש ראשון לא היה בשנאת חינם, מה זה לא היה אז? בואו נראה, והכתיב, מגורי אל חרב היו את עמי, לכן ספוק אל ירח. Okay, אנחנו עכשיו, ירח. אנחנו עכשיו בפסוק ביחזקאל, כל הפסוק בו נקרא, זעק והילל בן אדם, כי היא, okay, זה בעצם זעק והילל, כאילו שיהיה צעקות נוראות, כי היא הייתה בעמי, היא בכל נשיאי ישראל. Okay, כי כל החטאים היו בעם, היו בנשיאים, מגורי החרב היו את עמי, לכן ספוק אל ירח. Okay, זה כל הפסוק. הם דורשים עכשיו מגורי, זה אלו שגרים זה ליד זה, ואז כתוב אל חרב. אז מה הם אומרים? אלו בני אדם, ואמר רבי אלעזר, סליחה, אלו בני אדם שאוכלים ושותים זה עם זה. הם נראים כאילו הם חברים, ודוקחים זה את זה בחרבות שבלשונם, אבל הם בעצם דוקחים זה את זה בלשון, כן? באמירות. זה אנחנו מבינים, הם מכירים הרבה בימינו לצערנו, שאנשים משתמשים בפה שלהם להגיד דברים נוראיים על אנשים אחרים, כאילו הם חברים, ואז פתאום מאחורי הגב הם אומרים דברים שכאילו דוקרים אותם. אז אומרים, הנה, היה שנאת חינם, אז איך אתם אומרים שלא? אז אומרים, לא, היי בנשיאי ישראל, אבל שימו לב שבפסוק היה כתוב נשיאי ישראל. תכתיב, זק והילל בן אדם, כי היא הייתה בעמי, מה זה אם לא מצטטים את החלק החשוב, שזה, בכל נשיאי ישראל. בתניה זעק והילל בן אדם יכול לכל, היינו חושבים כי כתוב, כי היא הייתה בעמי, אז כנראה מדובר בכולם. תלמוד לומר, היא בכל נשיאי ישראל, זה רק היה בנשיאים, ולכן לא חרב המקדש בגלל שנאת חינם בין הנשיאים, כן, זה נחרב בגלל סיבות אחרות, כשזה עבר לעם במקדש שני, אז נחרב בית המקדש בגלל זה. רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תחוויו, עכשיו שוב, עורכים השוואה במקדש ראשון למקדש שני, מתי המצב היה יותר גרוע. ראשונים שנתגלה אבונם, נתגלה קיצם. אחרונים שלא נתגלה אבונם, לא נתגלה קיצם. הרי בבית ראשון, הם ידעו כבר שהם יחזרו אחרי 70 שנה, כאילו הקץ היה ברור, כן? יש חורבן ויש חזרה, אוקיי? ולכן, בגלל, למה? הם היו יותר טובים, כי האבון שלהם היה, כולם ידעו מזה, זה היה גלוי.
אבל האחרונים שניסו להסתיר, כן, שנאת חינם הרבה פעמים גם עושים את זה מאחורי הגב של מישהו, הם עשו את זה בסתר, ולכן לא נתגלה קיצם, הם באים ואומרים יותר ומדברים על המצב הקשה להם, שהם עומדים אחר החורבן ולא יודעים מתי זה ייגמר, כן, ואנחנו עומדים המון שנים אחרי זה ומבינים שבאמת, כאילו הם אמרו לא נתגלה קיצם, אני חושבת שהם ציפו שזה יהיה בקרוב, אבל עכשיו אנחנו מבינים, כן, שעבר המון זמן, זה ממש, כן, השוואה, זה הבדל עצום בין החורבנות. אמר רבי יוחנן, עוד דבר, שכאילו עוד השוואה בין בית ראשון לבית שני, טובת ציפורנן של ראשונים מכחסן של האחרונים. כאילו הציפורן של הראשונים, זה יותר טוב מהכרס, כאילו הבטן של האחרונים, ברור שבטן זה יותר חשוב, וכאן הם אומרים, הציפורן של אלו, כאילו הם היו הרבה יותר טובים מהאחרונים. אמר לריש לקיש, נראה שתי מחלקות מעניינות בין ריש לקיש לרבי יוחנן, אולי תחשבו על איזשהו קשר, אני לא הצלחתי עדיין למצוא קשר בין המחלקות, אבל אולי נצליח למצוא ביחד. אמר לריש לקיש, עד רבה, אחרונים עדיפי. הוא אומר, לא, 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 בבית שני הם היו יותר טובים. למה? אף אגב דעיק השיבוב מלכויות, למרות שלאחר החורבה מה קרה, היה שיבוב מלכויות. היהודים לא שלטו באופן עצמאי, גם בארץ, נכון? ריש לקיש, זוכרים, הוא היה בארץ ישראל. אבל כעס כבתורה. אבל הם עדיין עסקו בתורה. כאן הם מדברים על, כן, יש הבדל עצום בין סוף בית ראשון לסוף בית שני. בסוף בית שני, אנשים שקועים בלימוד תורה, כאילו יש לנו את זה. אז על מה אתם מתלוננים? כאילו בטח אנחנו נשארנו עם משהו מאוד חשוב, שזה עיסוק בתורה. אמר לה, אז רבי יוחנן אומר לו, מה אתה אומר? בירה תוכיח. כן, המקדש זה מה שמוכיח, שחזרה לראשונים ולא חזרה לאחרונים. וכאן יש משהו מאוד מעניין. כי יש ויכוח שאנחנו רואים כל הזמן בין מה יותר חשוב, בית המקדש או לימוד תורה. כן? ומבינים שבתקופה שלהם, לפחות חלק ניסו להגיד שעכשיו אין לנו מקדש, אז בואו נתמקד בלימוד תורה, זה יותר מרכזי, זה איפה שזה, כן? היום כבר אין לנו מקדש. ולכן, בסדר, אין לנו מקדש, אבל יש לנו תחליף שאולי אפילו יותר חשוב לריש לקיש. רבי יוחנן הוא אומר, מה אתה אומר? המקדש זה המקדש, כאילו אין תחליף למקדש. נכון שיש לנו עיסוק בתורה, הוא לא, בטח רבי יוחנן לא מזלזל בזה, אבל הוא אומר זה לא כמו המקדש, ולכן בית שני, כן, זה היה יותר גרוע, העונשים קיבלו. שאלו את רבי אלעזר, עכשיו רבי אלעזר היה תלמיד של רבי יוחנן, כאן רואים את זה, שאלו אותו ראשונים גדולים או אחרונים גדולים, כן, בית אלו שהיו בבית ראשון או בבית שני, אמר להם תנו עיניכם בבירה, אפשר לראות מבית המקדש, זה שזה לא כאן, זה מוכיח שהאחרונים יותר גרועים. יקדה אמרי, יש כאלה שאומרים שהוא אמר להם, עדיכם בירה, לא עיניכם, תשנו עיניכם, אלא העד שלכם זה הבירה, זה בית המקדש שלא נבנה. זה אותו דבר, פשוט ניסוח אחר. זה המחלוקת הראשונה ביניהם. עכשיו יש את המחלוקת השנייה. ריש לקיש הבסחי בירדנה, הוא היה שוחה בירדן, okay, זה לא הסיפור המפורסם עם רבי יוחנן, שרבי יוחנן הביא אותו ללימוד תורה, זה משהו אחר שהוא גם שוחה בירדן, עת הרבה ברבר חנה יב לידה, הוא עזר לו לצאת מהירדן. אמר לי, אלא סנינה לכו, אז אומר עכשיו, רבה ברבר חנה בא מבבל, אז אומר לו, ריש לקיש, קדוש ברוך הוא שונא לכם, שונא אתכם, דכתיב, אם חומי, אוקיי, זה אחד מהמשפטים המפורסמים לציונות, אם חומי נבנה עליכם תירת כסף, ואם דלת היא נצור עליה לוח ארץ, אוקיי? זה פסוק משיר השירים. אז איך הוא דורש את הפסוק? אם עשיתם עצמכם כחומה ועליתם כולכם בימי עזרה, כן, הם בדיוק אומרים, למה, הוא אומר להם, למה לא חזרתם ארצה? כן, עלייה, הייתם צריכים לעשות עלייה בזמן עזרה. אז אילו עשיתם כחומה, חומה זה משהו מאוד חזק, וכולכם ביחד, והייתם עולים ביחד, נמשלתם ככסף, שאין רכב שולט בו, אין רכב בכסף, וזה היה נשאר. עכשיו שעשיתם כדלתות, כן, לא בדיוק מבינה את העניין של הדלת, ויש כאלה שאומרים, הרבה אנשים לא יכולים להיכנס לדלת בבת אחת, כן? אז עשיתם עצמכם כדלת, או דלת נפתח ונסגל, כאילו זה לא עמיד כמו החומה, ולא חזרתם כולם ארצה, נמשלתם כארז, שהרכב שולט בו, הרי בארז יכול להיכנס לשם רכב. מה ארז? מה הרכב שיש בארז?
אמר אולה, סס מגול, כזה סוג תולעת. מהי סס מגול? אמר רבי אבא, בת קול. שבמקום מה, כאילו זה, מה הרקב, שאתם לא חזרתם ארצה, ובגלל זה במקום נבואה, יש לנו רק בת קול, שזה לא עובד כמו הנבואה, זה הרבה יותר חלש, כאילו לא מופיע גם הרבה. ואיך אנחנו יודעים? כדתניה, מי שמתו נביאים האחרונים, חגי זכריה המלאכי, נסתלקה רוח הקודש מישראל. ועדיין היו משתמשים בבת קול, עדיין היה בת קול, וזה מה שאומר למריש לקיש. אתם, כן, אתם הבעיה, אלו שגרים בבבל, ולא עולים ארצה, כן, מעניין כי רב ברוחנה כן על הארצה, אבל כאילו הוא אומר לו, אתה מסמל את הבבליים שלא עלו ארצה, ולמה לא כולכם, כן, אתה הגעת לבד, למה לא הגעת עם כולם, כן, ובגלל זה אנחנו, כן, אין לנו בית המקדש, וכן, אין לנו גם נבואה ספציפית, הוא מדבר. וריש לקיש, קודם שואלים שאלה קצת מוזרה, אומרים, ריש לקיש, מי משתה בהדי רבא בר חנה? איך הוא מדבר עם רבא בר חנה? כאילו, ריש לקיש, אנחנו נלמד שהוא לא דיבר עם כל אחד. כן? ומה, כאילו הם שואלים שאלה על הסיפור בכלל, יש קושי בסיפור. לא הגיוני שריש לקיש מדבר עם רבא בר חנה, למה? ומה רבי אלעזר דמר דארד ישראל הווה, ולא הווה משתה ריש לקיש בעדי. הוא לא היה מדבר עם רבי אלעזר גם, והוא היה המורה בעצם בארץ ישראל. אז דמד משתי ריש לקיש בעדי בשוק, יווה לעסקה בלא סעדי. כולם ידעו שריש לקיש כל כך שכיר ועם מי הוא דיבר, שאם היו רואים אותו מדבר על מישהו בשוק, כולם ידעו שאפשר לעשות עסק עם הבן אדם הזה, הוא כנראה בן אדם אמין, ולא היו אפילו עושים את זה עם עדים, כי ידעו שהבן אדם הזה אמין, רק מזה שריש לקיש דיבר איתו. אז כנראה ריש לקיש שמר את הדיבור שלו רק ליחידי סגולה כאלה. אז לכן, הדי רבא בר חנה משתי, לכן הוא היה מדבר עם רבא בר חנה. אז אמר לפאפה, שדי גברא בעיניו, כנראה היה מישהו אחר בסיפור, כנראה יש קצת טעות בסיפור, או ריש לקיש הווה הוא זערי, אולי הוא היה עם זערי, שהיה גדול יותר מרבא בר חנה והגיוני יותר שדיבר איתו, או רבא בר חנה הווה ורבי אלעזר. או אולי כל הסיפור בכלל לא קרה עם ריש לקיש, אלא עם רבי אלעזר ורבא בר חנה, ולא עם ריש לקיש בכלל. אוקיי, זה עניין צדדי. אבל העיקר שהוא חושב שהטעות האיומה הייתה שלא עלו ארצה בזמן עזרא, כולם. כי עתה לקמד רבי יוחנן אמר לי, כשהוא בא לפני רבי יוחנן, רבא בר חנה אמר לי, לאו היינו תמה. אוקיי, אז הוא אומר, זה לא הסיבה. אינמי, סליקו כולו בימי עזרא, לא אבשר ישכינה במקדש שני. הוא אומר, אפילו אם הם היו כולם עולים, כאילו זה לא הסיבה שאין לנו נבואה ולא הייתה שכינה בבית שני. זה לא הסיבה. הסיבה היא לסיבה אחרת. זה לא האשמה של אלו שהגיעו שלא הגיעו מבבל ולא עלו ארצה, אלא דכתיב, זה סיבה אחרת. דכתיב, יפת אלוהים ליפת וישכון בעלי שם. מה הם לומדים מזה? אף אגב, יפת אלוהים ליפת, אין השכינה שורה אלא באוהלי שם. השכינה רק שורה במקום שבנו אותו שם. זאת אומרת, שלמה המלך בנה את בית ראשון, ונכון שהוא אז, כן, קיבל עזרה קצת מהלא יהודים, אבל בעיקרון הוא בנה את הבית. לעומת בית שני, שבעצם נבנה, כאילו קורש, אמר לנו, כן, אפשר לבנות את הבית, וזה בעצם לא נבנה בלבד, כן, זה נבנה בעצם על ידי לא יהודים, ובגלל זה, זה לא הייתה שכינה שורה בבית שני, וזה הסיבה שבית שני שונה, וזה לא בגלל שלא עלו ארצה. Okay? אז רציתי בעצם שתחשבו קצת, יש לכם שיעורי בית למחר, לחשוב קצת על הקשר בין המחלוקות האלו. כן? האם הראשונים, כן? האם זה לימוד תורה או בית המקדש מרכזי, והאם זה שלא חזרו ארצה לעומת זה שזה סיבה אחרת, כי הבית נבנה על ידי גם כאילו זה כלל, או זה נבנה על ידי ציווי של הפרסיים, האם זה הסיבה שאין שכינה, אוקיי, האם יש קשר בין הדברים, אני לא יודעת, אבל זה מעניין שהם שמו שתי המחלקות האלו, זה ליד זה בסוגיה שלנו. טוב, אז נמשיך על המחר ונתראה אז. יום טוב לכולם.